היי. היי. היי, שמולי. נו, איפה טיילתם בחופשה? איפה לא? נסענו למעלה שומרת. טיילנו בנקבת הלל. גדול. אז בטח נכנסתם לבית חורי, לא? באיזה שאלה? זה הרי חוויה בשביל הילדים. לראות את שמורת הכרכומים? פריחת הסטבנית עכשיו בשיאה. כתפו מלא זלזל תקנוקנות. אנחנו היינו במושב צפצפות. וואלה. בבוקר טיילנו בכפר בנסון, ואחר כך עלינו ליער דורבני. רגע, אז אכלתם בג'וחרה. גם, אבל את יודעת איפה הכי טוב עכשיו? בהתחלת... במוחקה. לא, בכניסה לשיפעתה. איפה שהדרג'ה? הדרג'ה. מדהים שם. ואתה? איפה היית? אנחנו נסענו גם. כן. כן, איפה? למושב שלגית. נחמד. בטח, למושב שלגית. כן, יש שם דשא ועצים ודשא. כן, כן. ואיפה טיילתם בסביבה? בוואדי ג'ולה. וואדי ג'ולה? כן. וואדי ג'ולה. זה יש שם פריחה נהדרת בחורף. זהו בדיוק, כן. אבל גם בקיץ, כבר עכשיו אפשר לראות את הניצנים של משקופית האודם. את הפרמזריק הזה, הוא בחורף, בקיץ, מאוד יפה, מאוד יפה. ומשם המשכנו כבר לקיבוץ חרציות השבים, עצרנו לאכול בכפר סבא, וכמובן את כל נבי דורה. וואו. גם. כפר סבא? איפה זה כפר סבא?